אנחנו עם גל חום קשה שעובר על ישראל, אז אנחנו עם אנשים שעובדים גם היום, אבל עושים את זה תוך ככה צינון, אבל בסטייל, כמו מאיה אלחלל, שמטפלת בבריכות קרח. היי מאיה, בוקר טוב. היי, בוקר טוב. אז אולי אפילו בזמן שאת לא מטפלת, את ככה נכנסת רק כדי להצטנן מהחום הקשה? האמת היא שבימים האחרונים אני מוצאת את עצמי נכנסת ויוצאת איזה 4 פעמים ביום. וברגיל אני מתחילה כל בוקר ב6:30 בסאונה ב100 מעלות, ומשם ל0 מעלות בקרח. אה, זאת אומרת המעבד. קודם מחממת כדי להוריד, זה הרעיון כאילו? הרעיון הוא לאמן את כלי הדם לעשות את המעברים האלה, והרעיון הוא להציג לגוף לחצים קיצוניים לזמן קצר ומבוקר כדי לבנות חוסן. חוסן נפשי או חוסן ככה פיזי? גם וגם, והאחד קשור לשני. השיטה הזו שאני מאמנת בה ושאני מתרגלת אותה הוכחה כבונה חוסן בריאותי, גם מאוד משפרת את מערכת החיסון, מגמישה מאוד את מערכת העצבים, עושה פעילות מטורפת לכלי הדם והלב, והיא אחת היעילות שיש היום לטיפול בחרדות ופוסט טראומה ומחלות שונות של החיים המודרניים שהן מחלות של מערכת העצבים. מה זה כאילו דבר שאפשר לאמן, להתרגל אליו? כי אני עוד איכשהו לסאונה אני מתחבר, אבל להיכנס למים קפואים, שתביני, אני לברכת גורדון זה נראה לי סיוט, אז את אומרת לי להיכנס למי קרח, את יכולה גם להראות לנו תוך כדי התשובה את הבריכה עצמה, זה גם נשמע. כן, האמת היא שאם תרצו ונסתדר עם זה, אפשר יהיה אולי להסביר מה קורה בלייב בזמן טבילה. יאללה. זה הטבילה, זה למעשה מקרר ארטיקים. אם המכשור שלנו יעמוד בזה, אני לא יודעת. בדיוק, כן, אז האמת היא שזה פשוט הק כזה ביתי של פריזר של בשר או של גלידות. וואו. יותר כיף לחשוב על גלידות עכשיו. כן. והוא פשוט עבר התאמה לאמבטיה של קרח, יש לו תרמוסטט שקובע את הטמפרטורה. מה הטמפרטורה? זה יהיה משהו כמו... זה יהיה משהו כמו 2-3 מעלות עכשיו. לתחושת הסכינים עוברת לי בגוף כשאני אפילו נכנס. אני רק רואה את זה ואני מקבל את הסכינים. אל תגידי לי שאת עושה את זה גם בחורף. אני עושה את זה גם בחורף, כן, אני בעצם עושה את זה יום-יום. אני הגעתי לשיטה הזאת לפני 4 שנים כדי לטפל במחלה אוטואימיונית קשה שהתפרצה אצלי, וסבלתי מדלקת בכל המפרקים וכאב כרוני. וזה עזר? זה עזר לא רק לי, למעשה יש היום מחקר שיצא 2 אחרי שאני התחלתי לתרגל, שהשיטה הזאת יכולה להוריד משמעותית את התרופות או להחליף אותם לגמרי. וואו. לאנשים שסובלים ממחלה אוטואימיונית דלקתית. כמה זמן את נשארת בפנים? אז אני בתרגול ובאקדמיה שבה הוכשרתי של ווים הוף, שהוא עשה את השיטה הזו פופולרית, הוא מתרגל כבר 40 שנה. אז שם היו אימונים קיצוניים במחנה האימונים בפולין. פה, נגיד כשמגיעים אליי אנשים לסדנאות, המינון האפקטיבי המינימלי לטבילה בפעם הראשונה כדי לקבל את כל הבנפיטס ולהישאר בחלון הבטוח זה 2 דקות ב4 מעלות. טוב, בוא נראה אותך מתרגלים. בוא נראה אותך, אני לא יודע, אני כמראה עיניים. בואי תראי לנו בלייב. אז אני אספר לכם מה קורה בזמן שאני נכנסת. תני לצלם שלנו את המיקרופון והמכשור. את הטלפון של הצלם. זה שלו. בל אולי תוכל לעזור לנו כאן. אנחנו עדיין צריכים את האוזנייה של האוזן, היא יכולה לא להירטב. אז בל, can you help us please? בל, help us and throw her please to the ice cubes. זה נשמע לי ממש מפחיד, אני לא יודע. את המיקרופון עלייך מעולה. למרות שאני יודע שטיפול בקרח זה דבר שספורטאים מכל העולם עושים כל הזמן, נשאר לי. אז זה משהו שעושים היום, כאילו כל ספורטאי העילית עושים את זה היום כדי לזרז את הריקאברי ולמקסם ביצועים. ואנשים עושים את זה היום גם כדי להאריך חיים בבריאות טובה. זה אחד הטיפולים הכי יעילים שיש. אין משהו שאפשר לעשות ב2 דקות. זמננו קצר ואנחנו רוצים לראות אותך נכנסת לקרח. אוקיי, אז אני עושה את זה איתכם כמו שאני עושה את זה כל בוקר. אני לוקחת נשימה של כוונה, כי גם כשאני מתרגלת את זה הרבה, זה עדיין אתגר בכל פעם, ולכן זה מרפא. ופריז. אנחנו נושמים איתך. אנחנו נושמים איתך, שתדעי רק.
איזה פחד זה. נכנסת תמיד בהוצאת הנשימה, כי כל הוצאת אוויר נותנת לגוף סיגנל שאפשר להירגע. אז למרות שהסביבה מאוד מלחיצה עבור הגוף, אני אומרת לגוף, זה בטוח. והגוף לא אומר לך כלום. הוא לא מתנגד. וואו. וואי, תראה איך נראה, איזה סטייל גם. בבית. יו, זה באמת בסטייל. וזה האימון, רגע הצלם ב... יו, זה מדהים כי זה כאילו כל כך... וכאן, כשמישהו נכנס היום, אני כבר, הגוף שלי עבר את ההסתגלות לקור, ולכן התגובה שלי היא פחות קיצונית, אבל למי שמתרגל בפעם הראשונה, מתאמנים בסדנה, הם מגיעים, ואיך שהקרח נוגע בחזה, יש איזו תגובה אינסטינקטיבית של... והמוח מתחיל לבוא עם אלף סיבות למה לצאת. ופה נכנס האימון המנטלי שבו אנחנו יודעים להבחין ולומדים להבחין בין כאב לסבל, בין אי נוחות ללמצוא נוחות בסביבה שהיא מאוד קיצונית, במקור לחץ, וואו. שאנחנו לא יכולים לשלוט בו ואנחנו צריכים להתמודד איתו, והחיים מלאים כאלה. כאילו אז עשייה... בעצם מה שאנחנו לומדים לעשות... ההצטננות כן. בעצם ההבנה שאתה לא סובל בעצם איזה... זה בעצם האימון. האימון הוא בעיקר מנטלי, זאת אומרת, זה לא הקור. זאת אומרת, אין עליי איזה קור, זה בעיקר להגיד למוח, מה שאתה עכשיו מרגיש זה חום. נכון? זה בעצם השיטה. אני פתאום לא שומעת אותך, אז אני שמעתי חצאי דברים, ואני חושבת שהבנתי... זה הגיע הזמן לצאת, כנראה. מה אתה שואל? מאיה, אנחנו פשוט צריכים לסיים, אז אנחנו נודה לך, תהני לך שם באבט את הקרח שלך, תודה לך, החכמנו, תודה. אני רוצה רק להזמין אנשים, התקופה החמה הזאת זה הזמן האידיאלי לבוא ולהתחיל לתרגל את השיטה הזאת, שהיא בונה חוסן בריאותי, מנטלי, עוזרת לאנשים להחלים מאוסף של מחלות. אין דבר יותר יעיל בביו-הקינג שאפשר לעשות בשתי דקות. תודה רבה. תודה. תודה, מאיה. תודה רבה, מאיה. רגע, אני כבר לא שומעת. תודה. אז זה אמרנו תודה. אם אפשר להניח את המזגן, להניח את המזגן, כמו יפן טיפה. רחמה.